חברים, אנחנו ב-18 לשלישי, 23, והיום נדבר על קמעין. כדי להתכונן לסיורי הקמעין, אני יצאתי לשטח מראש, התחלתי לצאת לשטח מה-25 לפברואר, ואלה הקמעות המבריקות הראשונות שמצאתי. כמו שאתם רואים, הן קטנות למדי, הן בהירות מאוד. את הקמעות האלה מצאתי כמה ימים מאוחר יותר, ובמרווחים של 3-4 ימים המשכתי לחפש אותן. כמו שאתם יכולים לראות, עם הזמן הן גם גדלות, וגם הופכות חומות יותר. ואלה הקמעות האחרונות מה-15 למרץ. הן כמעט בשלות, אבל עדיין לא בשלות. כאן יש לנו את הקמעה הקפואה, וכאן יש לנו את הקמעה המבריקה. ההבדל ביניהם די ברור. הקמעה הקפואה צהובה מאוד. הקמעה המבריקה יש לה מין גוון אוף ווייט כזה, בז' אולי. כשהיא צעירה יותר, הקמעה הקפואה עדיין צהובה. והקמעות הצעירות המבריקות הן בהירות מאוד. בנוסף לקמעה הקפואה יש חורים, כמו שאתם יכולים לראות כאן, זה הסימן הכי ברור שלה, כאשר לקמעה המבריקה אין שום חורים. הקמעה המבריקה גם חלקה למגע, בעוד שהקמעה הקפואה מחוספסת מאוד, והריח שלהן שונה. במיוחד בבגרות, כאשר הקמעה הקפואה מבשילה, הריח שלה הופך חזק מאוד, ואנשים מסוימים יגידו לכם מסריח, אני חושב כך גם, הופך להיות לא נעים לדעתי. בעוד שהקמעה המבריקה, ככל שהיא מבשילה, היא מריחה יותר טוב, ריח נעים שמזכיר צ'יפס עם שום. אז כאמור, אנחנו ב-18 למרץ, והקמעות עדיין לא בשלות. רציתי לציין זאת, מכיוון שאני רואה הרבה אנשים שמוציאים אותם לפני הזמן. את הכמות הזאת הוצאתי לאורך חודש במקומות שונים, וכל פעם רק כדי לבדוק את מצב הקמעין, וכמובן כדי להראות לכם. עם הזמן עוברות מבהיר וקטן לגדול יותר וחום, וכאמור גם אלה החומות והגדולות יותר עדיין לא בשלות. אותו דבר קורה עם הקמעה הקפואה שמתחילה קטנה מאוד, ועם הזמן אנחנו מוצאים גדולות יותר.